Mi famosa bailí Madonnai, mi camoja de garba godesh, norati lo o se pele. Natita yemin fati vademo aret, nachita bechas pecham zuga alta, נעלתה בעוזך אל נבי קודשך. שמרו עמים ירגזו, חיל אחז יושבי תל אשר. אז נפלו אלפי אדום, אלי מואב, יוחזי מורד, נמוכו כל יושבי כמח. תיפול עליהם אימתי ופחד, בגדול זרועך ידמות כבד. עד גבור עמך אדוני, עד גבור עם זוכניך. תראה אמור מהנחתך מכל